בשנייה אחת אתם תבינו מה אני רוצה מכם. אני מרים קודם כל עם הידיים את כל השיער לנקודה שאנחנו רוצים. אם אנחנו נרים את זה עם הידיים, אז אחרי זה הרבה יותר קל, הכל יותר קל, נכון? אם אני אתחיל עם המסרק ויש קשירה ויש קיפול או משהו, זה יתחיל להסתבך. להסתבך ותסרוקת, זה לזוז קצת, זה לא טוב, זה נראה מפוצל. אחרי שסיימתי עם הידיים את הכל למעלה, להשתדל שהמסרק יהיה ביד כל הזמן. איך קראת לחלוקה הזאת? לשתיים. זה חלוקה לשלוש עכשיו, אבל אם אנחנו עושים לשתיים, אז זה הצד הזה פה עם קליפס, הצד הזה פזור או עם קליפס, זה מה שאנחנו רוצים. זה שלוש. עכשיו זה שלוש כי זה עם שביל באמצע. כדי למצוא את הקודקוד באמצע, אז עשינו שביל באמצע. אני אקח את זה כמה שיותר גבוה, ימשיך לעלות, כי אנחנו הולכים על גבוה היום. אחרי שסיימתי את זה, אני פשוט עוצר, אוקיי? שזה צמוד לראש, וזה תמיד יישאר למעלה. שוב פעם, מדביק את זה עם זה, לא עושה ככה, עושה ככה עם המסרק. זווית? כן, ככה טיפה בזווית, שהפלסטיקים ירימו לי את כל השיער. אחד סיימתי, אני גם פה בזווית. אוקיי, עכשיו שימו ספרי, כי אם תשימו ספרי, אז זה יותר קל בהרבה. תראה לנו דוגמה עכשיו עם הספרי, או שאתה עושה מספרי זה... כן, זה חשוב. ככה שנראה את הכמויות ואת ה... לא נורא שאתה עושה, אני אבריש את זה ויעשה שוב. אוקיי. אני לוקח בערך 30-40 סנטימטר, תסתכלו, נותן פה ספרי, אין בעיה לתת ספרי, שהספרי טוב זה לא בעיה. לא להתייחס למה שנופל, מה שבחוץ שישאר בחוץ. כרגע. עכשיו לא. למה לא? אבל למשל... אפשר בפן לשים ולייבש כאילו ואז יותר קל. עכשיו לא שמים, אבל עכשיו זה יבש כבר. שמים, לא, אחרי... שמים לפני הפן. רק ברצוף. אחרי רצוף, כן. לך או משהו, כן. אוקיי? זה הרעיון. מה הרעיון? מה עשינו בעצם? כל שערה מכל זווית מגיעה לאמצע, באלכסון שלה. זו באלכסון לאמצע, זו באלכסון לאמצע, זו באלכסון לאמצע, זו מאחורה שם הגומיות. הנה פה. אותו דבר לצד שני. שאנחנו נעשה שכל השיער מגיע לאותה נקודה. הקטנות האלה זה אחר כך, נכון? אחר כך פיניש, כן. זה פיניש. זה יותר קצרות, אז הם לא ייכנסו בקוקו, אז אין לנו מה להילחם להכניס אותם כרגע. אחרי זה צריך להדביק אותם פשוט. ואז. למה אי אפשר לעשות בלי... בואו, בנות. בום רגיל ככה? אפשר, אבל כמה שפחות מסורבל, זה יותר טוב. אנחנו רוצים כמה שפחות להסתרבל. אחרי ששמתי את היד שלי פה והכל מתוח לי, אני מניח את זה עם הצד השטוח, כמו שעשינו באחת התסרוקות שעשינו קוקו, מחזיק את הסיכה, מתחיל לסובב, למתוח, לעזוב, אוקיי? היה טוב, שנייה טוב. למתוח סיבוב, לעזוב. באמת נוח עם השולחן. לא, זה נחמד. שזה נמוך ונהדר. אוקיי? מה, אתה עכשיו עד שנגמר לך עזבתי, הגומי? כן, עד שלא יברח, שלא יחזור, שישאר לי מקום לעשות את זה. אני מגיע לסוף, אני מחזיר טיפה מהגומיה לאמצע, אוקיי? עכשיו, כשהגעתי למצב הזה, אני שוב פעם מסובב אותה להיות שטוחה, שלא יכאב ללקוחה, אוקיי? זה שלא יהיה על הצד הגלי, כי יש את השפיץ הזה. זאת אומרת יכול להיות על הצד טיפה, יכול להיות הכי טוב של שטוח. לא יראו את זה אחר כך? לא יראו את זה, תמיד אפשר להחזיר את זה קצת אחורה, אבל יהיה בעצם בסדר. הסיכות האלה זה שאם הלקוחה בסוף הערב, משתי הסיכות מושכת ומוציאה. בעצם, מה זה מול שתי הסיכות? אם היא רוצה להוציא את הקוקו, עם גומייה כזאת אין מצב, זה קורע את השיער. הכוונה היא... לא, מה פתאום? תסתכלי איך מוצאים את זה. זה יוצא בשניות, אני עושה לבת שלי. מוציאה סיכה וסיכה. וזה יוצא אחרי לבד. שסיימנו, זה אני אומרת. אחרי שסיימנו, זה הגומי לבד, אוי ואבוי. אני אראה לך איך מוצאים את זה. אני אביא סיכות? אחרי שסיימנו, אני רוצה שתעשו את הדבר הזה. שימו ספרי, תגיעו עד הגומיה. שימו ספרי, תגיעו עד הגומיה. ממש, אל תפחדו לשים ספרי, אפילו אפשר להתקרב 20 סנטימטר, ופשוט לנקות את זה. כן, זה שיער קצר יותר, לנשים אין שיער כזה קצר בארץ. לי יש צמיחה כזה, הפוכה. לא... מה עושה לקוחה שיש לה צמיחה הפוכה? שם מלא צ'וונצ'ים כאלה. מה הבעיה עם זה? לא? אין שום בעיה עם זה. רוצים להגדל. ולנקות באותו כיוון. אתם רואים שהכיוון הוא לפה? אני כן, נקה אותו לאותו כיוון. אם אני אעשה ככה, יצאו לי עוד שוונצים. אוקיי? גבוה היום, כן.